כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך על הארץ או על העץ אפרוחים וביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך, מה ניטב לך וערכת הימים. שימו לב, מצווה קלה שבקלות. למה קלה שבקלות? לא עולה כסף. חבר'ה, אל תדאגו, לא עולה כסף. חינם, חינם. אנשים שומעים את רוג, כמה? 200 שקל? בואי נקניתי קילו תפוזים, קילו. 12, 10 שקל. דרוג אחד. לולב? מקל? 70 שקל? אתם השתגעתם לגמרי, ידעתי מוכרים עציצים. וואלה, בסמים שמוצא שבת, 3 עדסים, 60, 50, 100. וואלה, אתם השתגעתם לגמרי. ערבות? מה אתם השתגעתם? לא, לא, בחינם, בחינם. בחינם. לך, לך. ראית ציפור, ראית זה שלחות של שילוח הקן, זה גמרא שלמה במסכת חולין, פרק שילוח הקן, פרק שלם, מתי יש, מתי אין, דווקא בשטח הפקר. קצת לסדר לאנשים את הראש, הרבה אנשים מתקשרים אליי, יש לי קן במרפסת. קן במרפסת זה בשטח פרטי, שטח פרטי אין שילוח הקן, אם כן הפקרת את השטח לפני כן. אם לא הפקרת, להתראות, אפשר לעשות. יש בזה כללים, וזה רק ציפור טהורה ולא טמאה, אי אפשר לעשות על העורבים שילוח הקן. זה שילוח לפיד זה, זה שילוח הקן, השילוח הקן, אל תשלח, צריך לשלוח את כולם הביתה שם, אין מה לעשות, לא, זה מדובר על עוף טהור דווקא, חן על זה הדרך, יש בזה מלא הלכות, צריך לדעת באמת איך עושים, מתי עושים, מי דוגר ביום, מי דוגר בלילה, זכר, הנקבה, מתי עושים שילוח הקן, מתי אימא נמצאת, אבל על כל פנים רבותיי תדעו לכם, שילוח הקן הוא בלי כסף, בלי יותר מדי מאמץ, שילח את האימא, לא תיקח האם על הבנים, עובר עשור דאורייתא, שלחת שרחתם, ואתה מנים תיקח לך, אם זה ביצים, אם זה אפרוחים, לא משנה מה תעשה איתם, צידי תעשה מזה חביתה, וצידי תעשה מה שאתה רוצה. אבל זו המצווה. נו, מה יש במצווה הזאת? כלום! והתורה השוותה אותה, את הקלה שבקלות לחמורה שבחמורות, למה? להגיד לך, אח שלי, אתה לא מבין, אין מחירים על מצוות.